你是娘吧，是娘。对。כן, אני באה לפה הרבה. מגניב. לא מגניב בכלל, סתם מפחדת שמשהו יקרה פה כשאני לא פה. נגיד, יצרתי עם איזה מישהו? אחרי איזה שבועיים אני נפרד ממני? ולא יכולתי שלא להניח שזה בגלל שאני כזה לא יכולה לדבר איתו על חנה ארנס? וויל ארנס? מה, אז מה אתה עושה עכשיו? אני שיפוץ נגד בינתיים. מעריכים. סתם. טוב, לפחות ברגע שיש קו בעדך? בסדר, נצחה. אתה יכול לבוא אליי?